הופ הופ טרללה, גדלתי בשנה. יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת ליעלי. יום הולדת... תומר, תשאיר לו. תומר, תעשה שלום למצלמה. תומר, תעשה שלום למצלמה. יאלי, תן לו נשיקה, תגיד לו מזל טוב. שינו את הזר על הראש. יופי, כל הכבוד, זהו. יאלי, תומר, לך תשים מוזיקה. לך תשים למוזיקה, לך. לריקודים בידיים, תח תח תח, וברגליים. לה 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 לה. 1, 2, 3. תומר, תסתכל על המצלמה, תסתובב אליי. הנה בא, יאלי. יופי. הופ הופ טרללה, גדלתי בשנה. עכשיו תומר לבד שר. הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת ליעלי. היום יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת לפיצ'ולי. חג לא שמח וזר לא פורח, היום יום הולדת לפיצ'ולי. כמה מעניין לחיות בעולם הדמיון של הילדים. יכולים להיות בו תפילות עדינות, פיראטים נועזים ודמויות מגוונות. יאללה תומר, בוא נשאיר ליאלי יום הולדת. אין חגיגה בלי עוגה. אין חגיגה. עכשיו תומר לבד. בלי מה? איפה העוגה? יאלי. איפה העוגה? אין חגיגה בלי עוגה. אין חגיגה בלי תן לו. איפה so bad, barely getting mad. I'm so glad I found you. I love being around you. You make it easy. It's easy as 1, 2, 1, 2, so 1, 2, 3. שב ליד יאלי, שב ליד יאלי, שב ליד יאלי. לא, צד ימין, צד ימין. יופי. למי יש יום הולדת? לי. יאלי! יום הולדת לבן
תומר, שים עליך את הזר. קח את הזר, שים על הראש. לא. למעלה, למעלה. כן. לא נורא, אבא יסדר. תכניס, כן, תכניס. יופי. יום הולדת לשפתיים ששולחות עוד נשיקה. למי יש יום הולדת? למי יש יום הולדת, תומר? ליאלי. תן לו נשיקה. יום הולדת לגוף, יום הולדת תגיד לו, אני אוהב אותך. יום הולדת יש לכל כולי. מי יש יום הולדת? בוקר טוב, כץ, יום הולדת שמח! מה זה היום? מה זה עכשיו? יום הולדת שמח ליאלי. כפיים, יאלי, כפיים. עכשיו שים לי יאלי על הראש. יופי. יאלי. יופי, יאלי. כל הכבוד לתומר. תן לו נשיקה. יופי. תגיד לו מזל טוב. תומר, אתה האח הגדול, יאלי בן שנה היום, צריך לברך אותו. אז איזה ברכה אתה רוצה לברך את יאלי? לכבוד יום הולדת גיל שנה? כן. מה תגיד לו? איך תברך אותו? מזל טוב. תגיד לו. תגיד לו. מזל טוב. תגיד לו שתהיה בריא, אתה עולה בריא. תהיה חזק. אתה עולה חזק. תגיד לו אני אוהב אותך, אוהב אותך. ואתה האח הקטן שלי והמתוקי, אז תעשי במתוקי. ותחיה עד 120 שנה. שנה. ותגיד לו, שיהיו לך הרבה חברים בגן שנה הבאה. חברים בגן. ותגיד לו, ואני רוצה לשחק איתך כל הזמן, כל הזמן. ואני לא אגנוב לך את הצעצועים, אתה לא. ואנחנו נשחק ביחד בצעצועים. והנה של תומר, הנה של תומר. טוב. תומר, תברך את יאלי. תגיד לו מזל טוב. מזל טוב. אתה ילד חכם אתה ילד חכם. ונבון, אתה לבון. ואני אוהב אותך, אותך. ואתה הכי מתוק בעולם. ולפעמים אתה קצת מאוס, אבל זה בסדר. אבל זה בסדר. ואנחנו נשחק ביחד בכדור. ונלך לאכול עכשיו. איפה הולכים לאכול? לאן הולכים עכשיו? לג'ימבורי. לג'ימבורי. למשחקים. איזה משחקים? אתה רוצה לגלגל הענק? כן. מה עוד יש שם? יש שם. חוץ מהגלגל הענק, מה עוד יש שם? נדנדה. נדנדה, ומה עוד? ויש שם קרוסלה. קרוסלה, נכון, ומה עוד? קרוסלה ביחידה. קרוסלה עם נדנדה? קרוסלה ביחידה. ומה עוד? והסוסים שכחת. ומה? לא נורא. ומה עוד יש שם, תומר? כדור פורח שכחת לומר.
נכון? שלי. שלי. תומר, בוא נספור עד 10, ונגיד ליאלי מזל טוב עד 10. נספור עד 10 ונגיד לו ב10 מזל טוב. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10. דילגת ככה על 6 ו8 בקלות. מזל טוב! כפיים ליאלי!